עדיין לא. אף פרח עדיין לא פרח. האביב לא מגיע. מה עם הפרפרים והדבורים? איך יהיה להם צוף? זה לא קרה אולי 100 שנה. כל היער היה אמור להיות מלא בצבעונים ובקלניות. תראי, דני. מכתב. עפתי אל מעבר להרי החופש כדי להביא אבקנים. תשמרו על היער ועל המאורה באהבה פלא. זהו, זיזי, זה מה שצריך. צריך אבקנים. צריך אבקנים. מעבר להרי החופש. אני לא אוהבת שפלא עפה כל כך רחוק. זיזי, תראי, יש שם פרח. איפה? שם. אני חושבת שכן. זה הפרח הראשון של האביב? האביב מגיע? בואי. איזה פרח מוזר. הוא כל כך גדול. וזוהר. ויפה. תיזהרי, זיסי, תיזהרי. פרחים לא מוכרים יכולים להיות מאוד מסוכנים. אני אגש למאורה ואני אביא את ספר הפרחים המוזרים. דני? היי. בוא נראה. פרח זהוב קלאסי? זה לא זה. פרח זהוב עם נקודות? אין לו נקודות. בטוח? יש נקודה אחת, לדעתי נקודת חן. אוקיי. הנה. פרח זהוב זוהר. דני, זה זה. זה זה? כן. זה זה. בוא נראה מה כתוב עליו. פרח זהוב זוהר פורח פעם ב100 שנה. דווקא במשמרת שלנו. הפרח צורך המון מזון, ולכן הוא עוצר את האביב. בגללו, זיסי. בגללו האביב לא הגיע, כי הוא לוקח לשאר הפרחים האחרים את האדמה. דני, חכי, אני אדבר איתו. פרח, תראה. זה פרח ארסי, זה פרח טורף. אני אמרתי לך, דני. זיסי. מה? פרח פאיה. אני לא מאמינה. כל החיים שלי חלמתי לראות פרח פאיה נפתח. מפרח פאיה, בוקעת פאיה. עוד מעט הולכת להיות ביער שלנו. פאיה חדשה. אני חשבתי, אולי אני אביא לה את הבובה הוורודה הישנה שלי. או שנלמד אותה קסמים, את הקסם עם האצבע. זיסי, זאת פאיה, את יודעת, ברגע שהיא תבקע, היא... תעוף את העלם. בדיוק. זאת פאיה זהובה, היא שייכת ליער הזהב. אנחנו לא צריכות לעשות שום דבר, פשוט להתבונן. זיסי, מה את עושה? מגרפת, כדי שיהיה לה נעים. די, מעיפה מלא אבק. די, תפסיקי, נו. תעשי פעם אחת מה שאומרים לך. את לא אומרת לי מה לעשות. באמת? אז אני מזכירה לך שאני יותר גדולה ממך, ואם פלא לא פה, אז אני קובעת. מי אמר? זה ברור, את הכי קטנה פה. אני לא יודעת אם שמת לב, אבל אני כבר לא הכי קטנה. כן? אז מי? היא הכי קטנה כאן. עוד מעט גם אני הולכת להיות אחות גדולה. עוד מעט, זה עוד מעט, ועכשיו זה עכשיו. את לא מחליטה לה. די, תעזבי את זה, תעזבי, די, די כבר. משהו לא בסדר. פיצקה ליד בסדר? פיונית? פיונת?
אנחנו מצטערות, אנחנו פשוט קצת מתרגשות. בסדר, פיפי? פיפי? כן. אני נמצאתי יפה, נכון? טוב. מה? נראה לי שאת לא כל כך בעניינים, זיסי, אבל אני ופלא כבר מזמן החלטנו על שם אם תיבלד פה ביער פיה זהובה. מה? את ופלא מאחורי הגב שלי? כן. החלטנו שיקראו לה זהבה. זהבה? זהבה. איזה שם. זהבה זה לא שם של פיה. זהבה זה שם של ילדה טיפשית, מאיזה אגדה טיפשית שאוהבת לאכול דייסה. ילדה טיפשית ופיפי זה לא טיפשי, מה זה פיפי? פיפי, פיפי, אולי יש לך פיפי חמודה, תראי לו זיסי. יש לך פיפי לפיפי, מה זה פיפי? זהבה וזהו, הרוב קובע. זה לא רוב, זה שתיים נגד אחת. זה רוב. יופי. אז אתן תמיד יודעת יותר טוב ממני, נכון? לרוב, כן, לרוב. טוב, אז אולי פשוט כדאי שאני יעוף ויעלה מכאן ליער הזהב. זיסי, את יודעת מה את? את פיה קטנה ומפונקת, זה מה שאת. זהו? זה קרה? הפיה בקעה ואפה? לא, פשוט... סתם, נמאס לי לחכות שם כל כך הרבה זמן לבד. את יודעת, כשישבתי מקודם שם לבד ליד הפרח, נזכרתי ביום שנולדת. אז הפיה היית. חבל שלא ראית את זה. באמת? באמת, היה לך קול מעצבן כזה, וכל הזמן פיזרת אבקת קסמים על הרצפה, אני? ו... אני? פעם אפילו לקחתי את המטה בלי רשות והוא נשבר. אז מה? סתם, נזכרתי. היית הפיה הכי חמודה שפגשתי בחיים שלי. באמת? הכי כיף שיש לך מישהי שקטן ממך. את כבר תביני למה אני מתכוונת. אם את תתני לי. צודקת, זיסי, אני קצת השתלטתי. פשוט פתאום נראית לי כל כך גדולה ומבינה, ופחדתי שלא תהיה לי יותר אחות קטנה. כן, כנראה שאני כבר קצת אולי פחות קטנה. זה לא אומר ש... שאני לא אוהבת אותך יותר. גם אני אוהבת אותך. באמת? כן. מאוד. מה זה, מה קרה? הפקיעה, זה התחיל. בואי מהר, דני. בואי, דני, בואי מהר. חכי לי, זיסי, חכי לי. זיסי. בטוחה. אסור לדבר עכשיו. הנה. זה קורה. זיסי, צדקת. פרח נפתח. זהבה. את בסדר, פיה קטנה? היא בסדר, היא ממש מושלמת. כמה פרחים. היא מביאה איתה את האביב. תראי, זיסי, היא רוצה לעוף. להתראות, פיה. בהצלחה ביער הזהב. להתראות. ואל תשכחי את האחריות הגדולות שלך כבר לבקר. אני הגדולה. עכשיו גם אני. טוב. להתראות, להתראות. אז היא בקעה מתוך הפרח. והיו לה כנפיים קטנטנות כאלה. כן, פיפי, פיפי שלנו. מה פיפי, זהבה? אני לא מתווכחת על זה. זיסי, אני אמרתי לך זהבה. אבל למה את לא חושבת שזה? אני אמרתי שזה סיגלית. סיגלית? כן, אפילו ערכנו על זה הצבעה לפני 200 שנה.
נו, אז מה זה? אני זוכרת בקרקע מתי שנה. אני זוכרת את זה. אבל אין לזה אבא. זה אבא זה שם.